המפגש ראשון. אולי אלירז צריך אותי יותר, כי עדיין לא התרגל, בעוד שאוריאל כבר בן בית. כך אמרה מרים פרץ, אמם של אוריאל ואלירז. אוריאל התגייס לסיירת גולני, לאחר קורס קצינים, הוא מונה למפקד מחלקה בגדוד 51 של החטיבה. בנובמבר 1998 הוביל את חייליו שיצאו ממוצב צבעוני למערב בדרום לבנון. בדרך הם עלו על מטען שהניחו